יאללה בייבי. ולקפוץ. חזק עם הרגליים, חזק. מה זה, אותו שיר כולה? איזה גבוה! לילה אנחנו מפעילים משנה? לא נראה לי שאכפת לה אבל. היא נתקעה באוויר, אתה יכול לשחרר קצת או לא לקפץ עליה, זה גם בסדר. יאללה, לקפוץ חזק. כיף לך בובה? קדימה ואחורה וקדימה חזק אחורה חזק חזק זהו בייבי. לא לקפוץ.